אוקיי, אז אנחנו נתחיל. שיעור יהדות והורות לפרשות בהר בחוקותיי. לשיעור קראתי קר שם בחוץ. ואנחנו כמובן בצל האסון הכבד הזה שהיה במירון, ואנחנו שולחות מכאן את התפילות שלנו לרפואה שלמה של כל הפצועים וכל הנפגעים, בין אלה שבגוף ובין אלה שבנפש, ולמשפחות שלהם. וכמובן אנחנו מקדישים גם את השיעור לעילוי נשמה של כל הנשמות הקדושות האלה שנספו בהר. והר מירון, ואנחנו בפרשות בהר בחוקותיי. זה מצמרר שזה בהר וזה בהר בחוקותיי. זה הבא של הבן שלי. שעה טובה ומוצלחת. מזל טוב. בהר. לפעמים זה ביחד, לפעמים זה נפרד. בשבוע הבא אנחנו מתחילים חומש חדש, פרשה חדשה, פרשת ממדבר, אבל היום אנחנו בהר. בצילו של ההר, על כל מה שמשתמע מזה. פרשות בהר ובחוקותיי מדברות על חוקי השמיטה, על היובל, ויש את מה שנקרא פרשיות הברכה ופרשיות התוכחה. אז אני קוראת בשבת קראתי את הפרשות, ואני תוך כדי שאני קוראת, עולה לי איזשהו מסר מאוד חשוב, לפחות בעיניי, כבני אדם, כהורים, כבני זוג, ואני מסתכלת על ההוראות של התורה, תמיד שאני קוראת אותה כמובן, אני מסתכלת דרך הפריזמה שלי, של מה שמעסיק אותי, מה שמעניין אותי, במה שאני מתעסקת, שזה תמיד הורות וזוגיות, בזה אני מסתכלת. אומרים הרי 70 פנים לתורה. מה זה אומר 70 פנים לתורה? כי לכל אחד יש את הפנים שלו, וכל אחד יש את הדרך המיוחדת שלו להתבונן בכתוב של התורה. כמו נתנו משם הכתבה, על כל אחד דרך משלו להגיד שלום. אז כל אחד יש לו את הדרך משלו להתבונן במילים, ולקבל מזה את המסרים שעולים מזה. ובאופן אחר יש לנו כאן 70 שנה על פני האדמה, כתוב בתהילים, דוד המלך כתב, מימי שנותינו בהם 70 שנה, ומי בגבורות 80 שנה, וכל רעבה עמל ואבן כי גז חיש ונעופה. זה פחות או יותר הזמן שיש לנו על פני האדמה. ובכל שנה הפנים שלנו שונה. הפנים, זה כאילו הפנים, אבל זה הפנים, אלא אותם אותו, כמו שאנחנו מסתכלים על הטקסטים של התורה, כל שנה מחדש מגיעים לפרשה, מגיע פנים אחר להסתכל, חווים דברים אחרים, חווינו דברים אחרים, עברנו דברים אחרים, אז אנחנו מסתכלים באופן שונה על הפרשה. ועם הפנים האלו, עם הפנים הזה, אנחנו בעצם קוראים את התורה, קוראים את הפרשה, את המסרים. ובכל פעם מתגלה לנו מה שאנחנו מסוגלים כרגע לראות, מה שאנחנו מסוגלים כרגע לקבל. שדיברנו בשבוע שעבר, לפני שבועיים, כמים הפנים לפנים, אז גם זה, כי התורה נמשלה למים, אז כמים הפנים לפנים, כאילו מה שאני יכולה, מה שמשתקף לי זה מה שמשתקף ממני, מה שאני יכולה לקחת מהכתוב, מהמילים, מהמסר. אז זהו, זה ה-70 פנים האלה לתורה. אז בואו ננסה לראות מה המסר, בואו נראה אם אנחנו יכולים ללמוד, מה אנחנו יכולים לקחת מזה. נקרא ביחד את הברכות ואת התוכחות, שנדע קודם כל על מה אנחנו מדברים, וננסה להתייחס לכל דבר ולקחת מזה, ללמוד מזה מה שאנחנו יכולות. אז פרשת הברכות אומרת ככה, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמורו ועשיתם אותם, ונתתי גשמכם בעיתם, ונתנה הארץ יבולה, ועץ השדה ייתן פריו. והשיג לכם דייש את בציר, ובציר ישיג את זרע, ואכלתם לחמכם לסובע, וישבתם לבטח בארציכם, ונתתי שלום בארץ, ושכבתם ואין מחריד, והשבתי חיה רעה מן הארץ, וחרב לא תעבור בארציכם. ורדפתם את אויביכם, ונפנו לפניכם לחרב, ורדפו מכם 500, ומאה מכם רבבה ירדופו, ונפלו אויביכם לפניכם לחרב. ופניתי אליכם, והפרתי אתכם, והרביתי אתכם, והקימותי את בריתי אתכם, ואכלתם ישן נושן, וישן מפני חדש תוציאו, ונתתי משכני בתוככם, ולא תיגאל נפשי אתכם.
והתהלכתי בתוככם והייתי לכם לאלוהים ואתם תהיו לי לעם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם ארץ מצרים מיות להם עבדים ואשבור מוטות עולכם והולך אתכם קוממיות. זה איזה יופי, כמה ברכות שאנחנו מקבלים כאן בפרשה הזאת. אנחנו בואו נעזר ברשי ונראה מה, ננסה להבין מה אומרים, מה היא אומרת לנו התורה. בהר בחוקותיי, אנחנו בצל ההר. רק התחלנו. ממש רק התחלנו. אם בחוקותיי תלכו, הקדוש ברוך הוא אומר כאן, יש כאן איזשהו תנאי, אני מתנה איזשהו תנאי. אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, אז יקרה ככה, מה שיקרה זה זה. ונתתי גשמכם בעיתם, ונתנה הארץ יבולה, ועץ השדה ייתן פריו. מה רש"י מסביר לנו? בעיתם זה אומר שהגשמים ירדו בשעה שאין דרך בני אדם לצאת מהבית. כמו למשל בליל שבת. זאת אומרת, הגשמים ירדו לא רק בזמן, אלא גם בזמן שלא יפריע לכם בחיים. לא צריכים לסובב עם מטריות. ועץ השדה ייתן פריו, אומר רש"י, אפילו אילני סרק, כאלה שהם לא אילני פירות, עתידים לעשות פירות. ואז כתוב, וישיג דייש את בציר, ובציר ישיג את הזרע, וכו' וכו'. מה הוא אומר? שיהיה הדייש כל כך מרובה, ואתם עסוקים בו עד שמגיע זמן הבציר. ובבציר תהיו כל כך עסוקים עד שתגיע הזמן לזרוע. זאת אומרת, הפירות מהעמל יהיו כל כך רבים, שאתם תעברו מעונה לעונה, מדייש לבציר, מבציר לזריעה, בלי לחכות, כי יש כל כך הרבה של שפע יהיה לכם. ואכלתם לשובע. רש"י אומר, אוכל כמעב ומתברך במאב. אמן, אמן, אמן. כל יום אני מבקשת לאכול כמעב ולהתברך במאב. ונתתי שלום, ונתתי שלום בארץ ושכבתם ואין מחריד. כותב רש"י, שמה תאמרו, הרי מאכל והרי משתה. זאת אומרת, יופי שיש אוכל ויופי שיש לשתות, אבל אם אין שלום, אין כלום. איך אפשר? אז הוא אומר, לא רק זה, ונתתי שלום בארץ. יהיה לכם שלום. ושכבתם ואין מחריד, והשבטתי חיה רעה מן הארץ, וחרב לא תעבור בארצכם. אין צורך לומר, אומר רש"י, שלא יבואו למלחמה, אלא אפילו לעבור דרך ארצכם ממדינה למדינה לא יעברו. שקט ושלווה יהיה, שלום. לא יחרידו, לא יפריעו, לא יפריעו לכם בכלל. ואם יהיו אויבים, ורדפתם את אויביכם ונפלו לפניכם לחרב. מה רש"י מסביר? איש בחרב ראהו. זאת אומרת, האויבים יהרגו אחד את השני. מצרים במצרים. לא, אתם לא תצטרכו לגעת בהם, הם ייפלו מעצמם. אנחנו מחכים לזה עוד. ואכלתם ישן נושן, וישן מפני חדש תוציאו. כן? איפה זה? קפצתי, סליחה. ורדפו מכם, מן החלשים שבכם, ולא מן הגיבורים שבכם. הוא אומר, גם אם תצטרכו לרדוף את האויבים, אפילו האנשים החלשים שמכם יצליחו לרדוף. לא צריך, לא צריך את החזקים. ונפלו אויביכם, אומר רש"י, שיהיו נופלים לפניכם שלא כדרך הארץ. ופניתי אליכם, כתוב, והפרעתי אתכם והרבאתי אתכם והקימותי את בריתי אתכם. כותב רש"י, אפנה מכל עסקיי לשלם שכרכם. אני אהיה ביניכם, אני אהיה עסוק בכם, ואתם כל הזמן תקבלו שכר על זה שאתם הולכים בחוקותיי ושומרים את מצוותיי. אני כל הזמן אהיה עסוק בכם. והפרעתי אתכם, כתוב, בפריה ורבייה, זאת אומרת, יהיה הרבה ילדים, והקימותי את בריתי אתכם. ורש"י כותב, זאת תהיה ברית חדשה, לא של הנוצרים, אלא שלנו, לא כברית הראשונה שהפרתם אותה, אלא תיווצר ברית חדשה כתוצאה מכל ההתנהלות הזאת, ברית כזו שלעולם לא תופר. לא כמו הברית שהייתה, שיש לנו והופרה. ואכלתם ישן נושן, מה מסביר לנו רש"י? הפירות יהיו משתמרים וטובים להתיישן. זאת אומרת, הם לא ירקבו. שיהיה הישן נושן של 3 שנים יפה לאכול משל השתקד. זאת אומרת, אפילו מה שכבר אתם שומרים 3 שנים, יהיה טרי יותר ממה שלפני שנה כתבתם. עד כדי כך זה יהיה נס ממש. וישן מפני חדש תוציאו.
שיהיו הגרנות מלאות חדש והאוצרות מלאים ישן, וצריכים לפנות את האוצרות למקום אחר כדי שיהיה מקום לחדש. יש שפע עצום, ממש שפע עצום. ואז הוא כותב, ונתתי משכני בתוככם, והוא אומר, זה בית המקדש, ולא תיגאל נפשי מכם. מה הוא אומר? אין רוחי קצה בכם, לא ימאס לי ממכם. אני יהיה לי טוב להמשיך להיות איתכם בתנאים האלה. והתהלכתי בתוככם, אטייל לי מכם בגן עדן כאחד מכם, ולא תהיו מזדעזעים ממני. יכול לא תיראו ממני. זאת אומרת, לא תפחדו. לא יהיה לכם חשש ממני, כמו שהיה בגן עדן. אני השם אלוקיכם, מסבירה שהיא, כדאי אני שתאמינו בי, שאני יכול לעשות את כל אלה, שהרי הוצאתי אתכם מארץ מצרים, ועשיתי לכם את כל הניסים האלה, ואני הולך אתכם, אמשיך להוליך אתכם קוממיות. אני אמשיך להוליך אתכם בקומה זקופה, שאתם תהיו בקומה זקופה. זה ברכות שמקיפות את כל האפשרויות של החיים, בכל מקום, שלום ומזג אוויר, ושפע של אוכל, ואין אויבים, ופריאר ורבייה, והקדוש ברוך הוא בינינו, וברכות שמוכפלות ומשולשות מעצמן, רק בזכות זה שבחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו. זה הכל. זה כל מה שאנחנו צריכים לעשות. הוא בא ואומר לנו בעצם, הקדוש ברוך הוא כזה, תשמעו, אני בראתי את העולם עם חוקיות מסוימת, עם נוהלים מסוימים, בדרך מסוימת, ככה הדברים מנהלים, ככה אני קבעתי. כשאתם בוחרים להתנהל לפי הטבע שאני קבעתי בעולם, לפי מה שאני התבעתי, את החוקיות שאני התבעתי בעולם, אז הכל דבש. זה מה שאני אומר לכם. מכל טוב הארץ אתם תקבלו. יהיה לכם את הכל, את כל מה שאתם רוצים ויותר, ממה שאתם אפילו יכולים לחלום עליו. אני אדאג לכם, אני לא אעזוב אתכם, אתם תרגישו, אתם תחיו את הניסים ואת הנפלאות האלה, של השמירה הצמודה הזאת שלי איתכם, בנינוחות, בהנאה, בשלווה ובשמחה. אלה יהיו החיים שלכם. אממה, זה גם עובד לצד השני. כי אם אנחנו, יש לנו תנאי, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו, זאת אומרת שגם יש אפשרות שלא תשמרו ולא תלכו. אז בואו נראה מה קורה בצד השני. חייבים? כן. איזה מזעזע. קוראים את זה מהר בנשימה אחת כמה שיותר, לא לשמוע. ואם לא תשמעו לי, ולא תעשו את כל המצוות האלה, ואם בחוקותיי תמאסו, ואם את משפטיי תיגאל נפשכם, לבלתי עשות את כל מצוותיי, להפרחם את בריתי, אתם תפרו את הברית שלי, ולא תעשו את מה שאני אומר לכם, אף אני אעשה זאת לכם. זאת אומרת, אם אתם תחליטו שאתם לא שומרים את החוקים שלי ולא הולכים עם המצוות שלי ונמאס לכם ממני, תגאל נפשכם ממני, כאילו לא יבוא לכם עליי יותר, על כל הסיפור הזה, גם אני אעשה את זה. זה עובד לשני הכיוונים, אתם צריכים להבין את זה. והפקדתי עליכם בהלה את השחפת ואת הקדחת, מחלות עיניים ומדיבות נפש, וזרעתם לריק זרעכם ואכלו אויביכם. לא רק שאתם תהיו חולים מפה עד הודעה חדשה, גוף ונפש, גם את כל העבודה שאתם תשקיעו מישהו אחר יאכל. אתם תזרעו ומישהו אחר יאכל. ומה בעצם הקדוש ברוך הוא ככה? אני יודע שיגיע היום שאתם תשבו בארץ ישראל ותשכחו ממני, ותשכחו ממי מגיע כל הטוב הזה שיש לכם, ותתחילו לחשוב ש... כוחי ועוצם ידי עשה לי את הדבר, את החיל הזה. זה אנחנו עושים את זה. אנחנו עובדים, אנחנו זורעים, אנחנו קוצרים. אז בזכותנו יש את כל זה. ולאט לאט אתם תחליטו שחבל לעבוד קשה, ולשמור על כל החוקים, ולשמור על כל המצוות. זאת עבודה קשה. בין כל זה אנחנו, זה בזכותנו כל זה. תתחילו להתרחק, תתחילו לזייף. לא תשמרו את כל החוקים, ולא תשמרו את כל המצוות. תתחילו לעשות פחות ופחות. במקום לפנות אליי ולהגיד קשה לנו, תעזור לנו לשמור את הברית הזאת שבינינו, אתם תחשבו שמה שקורה כאן זה במקרה,
והמקרה הזה קשור אליכם, כי זה בזכותכם, וזה לא קשור לסדר האלוקי, שהנהגתם בעולם, וזו טעות לחשוב ככה, אבל אתם תחשבו ככה. והוא אומר לנו הקדוש ברוך הוא, ואם תלכו עם מי קרי, מה זאת אומרת קרי? תלכו עם מי לפי הרעיון הזה של מקרה. שזה במקרה, זה לא קשור אליך. זה במקרה. אנחנו עבדנו קשה, אז זה קרה. או לא עבדנו קשה, אז זה לא קרה. תלכו עם מי בקרי, ולא תובו לשמוע לי, לא תסכימו להקשיב למה שאני אומר לכם, ויספתי עליכם מכה שבע כחטאותיכם. אני אוסיף שבע פעמים מכות על החטאים שלכם. זאת אומרת, התשובה לא תהיה אחד לאחד, היא תהיה שבע לאחד. לא תהיה התשובה. וישלחתי בכם את חיית השדה, ושקלה אתכם, והכריתה את בהמתכם, והמאיתה אתכם, ונשמו דרככם. נשמו מהמילה שממה. יש שממה. ואז לא תהיה לי ברירה, אומר הקדוש ברוך הוא, למה? כי החוקיות הזו שאני קבעתי בתוך העולם אומרת, שכשאתם מתרחקים ממני, אתם מרחיקים אותי ממכם. זה לא שאני מתרחק. זה לא שמה שאתם עושים גורם לי להתרחק ממכם. עצם ההתרחקות שלכם ממני גורמת לזה שאני מתרחק ממכם. אתם אלה שמרחיקים אותי, לא אני מתרחק. הדרך שבה הקדוש ברוך הוא טבע את בעולם, החוקיות הזו שהוא טבע בעולם, זה שהדרך היחידה להתחבר לקדוש ברוך הוא היא דרך המצוות. לכן אנחנו כעם היהודי היחידים שיכולים להתחבר לקדוש ברוך הוא. כי אין דרך אחרת חוץ מאשר דרך המצוות להתחבר לקדוש ברוך הוא. למה? כי זה מה שהוא החליט. הוא קבע שעל ידי זה שיהודי עושה מצווה, באותו רגע הוא מצטוות לקדוש ברוך הוא. הוא מנחיך אותו בעולם. כשאנחנו אומרים ברוך אתה, הוא כאן. הוא כאן. כשאנחנו מברכים, הוא כאן. כשיהודי שם תפילין, הוא כאן. המצווה מצוותת. לא בגלל שאנחנו עושים כאן משהו, אלא מכיוון שהקדוש ברוך הוא שם את עצמו בתוך המצווה. כך הוא ברא את העולם. זה לא משהו שאנחנו אחראים עליו ויכולים לשנות אותו. זה פשוט ככה בנוי. כמו שזה בנוי שבבוקר השם מזורחת ובלילה הירח עולה. זה ככה בנוי. זה המבנה של העולם שאותו קבע הקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר, הדרך היחידה בשבילי להישאר קרוב אליכם במצב של התהלכתי בתוככם, זה רק אם אתם תלכו בחוקות שלי. כדי שאני אוכל להתהלך ביניכם, אתם צריכים ללכת במצוות שלי ובחוקים שלי. לא בגלל שאני קטנוני, לא בגלל שאני מנסה לעשות לכם את החיים קשים, אלא מכיוון שככה בראתי את החוקים, ככה בראתי את העולם הזה, זה החוקיות של העולם הזה. החוקים אומרים שרק כשאתם הולכים בחוקותיי, אני הולך בתוככם. וכשאתם בוחרים להתרחק ממני, אתם בעצם מרחיקים אותי. כי אתם לא עושים את מה שגורם לי לבוא, להיות נוכח פה. אז למה הדבר הזה דומה בעיניי? אני יכולה לחשוב על זה. זה דומה נגיד לאבא שמביא את הילדים שלו לנווה מדבר, ואומר להם, יש לכם פה הכל. יש לכם פה מים חיים, מעיין מים שופע מים חיים. יש לכם אחו של דשא, יש לכם עצי דקל שמצילים עליכם ונותנים לכם תמרים, יש תאנים, יש ענבים, יש צון, יש מרעה, יש לכם פה הכל. אבל אתם צריכים להישאר פה, ואתם צריכים לא לזוז מכאן, כדי שתיהנו מכל מה שיש כאן. אבל אם אתם עוזבים את המקום הזה, אם אתם בוחרים לצאת מהמקום הזה, אתם במדבר. ובמדבר אין מים ואין תמרים ואין, אין שם. אם אתם בוחרים לצאת החוצה. שם יש משהו אחר. אז מה הוא בעצם, בעיניי, מה הוא בעצם אומר לנו? הוא אומר לנו, תסתכלו, אמנם זאת התורה, כן, אנחנו מדברים על התורה, אבל אם אני לוקחת מזה את המסר בשבילנו, אני אומרת, מה הוא בעצם רוצה להגיד לנו? לא רק זה, אלא איך אנחנו כהורים אמורים לנהוג. כהורים אנחנו אמורים, איך אבא, איך הורה אמור לנהוג עם הילדים שלנו. הקדוש ברוך הוא מראה לנו, דרך התורה, כמו שאני נוהג איתכם, בעצם זאת הוראה בשבילנו איך הורה
אמור להתנהג עם הילדים שלו, בעיניי. זאת אומרת, שצריכים להיות חוקים, צריכים להיות הגבלות, צריכים להיות גבולות, הם צריכים להיות ידועים מראש, כי הוא הודיע לנו מראש מה יקרה אם כן ומה יקרה אם לא, וצריך גם שתהיה ידועה מראש התוצאה מה יקרה אם לא עומדים בחוקים האלה. זאת אומרת, זה לא מצב של יש חוק, אבל הילד לא יודע ממנו, וכשהוא עובר על החוק, לא רק שהוא לא יודע שהוא עבר על החוק, אלא כרגע מודיעים לו שהוא עבר על החוק, וגם מענישים אותו בעונש שהוא אפילו, שהוא אפילו לא ידע שיקרה אם הוא יעשה את מה שהוא לא ידע שהוא אמור לא לעשות. אוקיי? או שילד עושה משהו ונותנים לו עונש שלא קשור. כאילו לא קשור. כי לא יודעת, אני אפילו לא תפילו על מה לחשוב, אנשים שלא קשורים, אבל דברת לא יפה, אז אני לוקח לך את הטלפון לשבוע. מה הקשר? צריך שיהיה קשר בין הדברים. הוא יראה לנו, תכף אנחנו נראה את זה עוד יותר, שיש קשר בין הדברים, בין המעשה לבין התוצאה שלה, של מה שקורה. צריך הוא בעצם אומר לנו, הוא צריך שיהיה ברור מהם החוקים, מה קורה אם החוקים האלה מופרים, מה קורה אם הגבולות נפרצים, מה קורה אם יש התעלמות מההגבלות, מהחוקים, לא בגלל שאבא רע, לא בגלל שאימא רעה, לא בגלל שאבא רוצה להכאיב, או חס וחלילה להזיק לילדים שלו, אלא מכיוון שזה המצב. זה המצב, זה ככה זה בנוי, זה בילט אין בתוך הדבר. מי שיוצא מהגבולות של הנווה מדבר, מגיע למדבר. לא בגלל שזה עונש. המדבר לא נמצא שם כעונש. המדבר נמצא שם. מי שבוחר ללכת, יסבול מזה. אוקיי? במדבר אין מים, במדבר אין, במדבר גם אבא רחוק, כי אבא נמצא בתוך הנווה מדבר, הוא לא נמצא במדבר, אין עצי פרי, אין צון, אין מראה, אין נציל נותני צל. במדבר מחכה מוות, זה מה שמחכה שם. אז מה שבעצם אבא מנסה להגיד לילדים שלו, או מה שאני, המסר שאנחנו מקבלים מפה זה, שההגבלות, שהחוקים, שההגבלות, כל אלה נועדו לשמר מצב של טוב. זה אולי לא נוח, כל הדברים האלה, אבל הם נועדו כדי לשמר מצב של טוב. שברגע שההגבלות והחוקים או הגבולות האלה נעלמים, זה בעצם מאפשר לרע להתקיים. שכל זמן ששומרים על זה, יש לנו אפשרות לשמר את הטוב. זה כדי לשמור על הטוב. אז, אבל בשביל מה? אני אשאל את עצמי בשביל מה? הרי הוא אבא כל יכול. הוא יכול לעשות שכל המדבר יהיה נווה מדבר. למה אתה עושה לנו רק נווה מדבר כזה קטן, כזה מצומצם, כל כך הרבה גבולות מסביב, וכזה מדבר ענקי, מפחיד לצאת אליו? יכולת לעשות שכל המדבר יהיה נווה מדבר, ואז לא יהיה לנו בעיות. לא צריך להיזהר משום דבר. אפשר ללכת לאן שרוצים, לעשות מה שרוצים, ולא יקרה שום דבר רע. הכל יהיה טוב. אז בשביל מה? כן, אז בשביל מה? הוא קדוש ברוך הוא, כל יכול. יכול לעשות מה שהוא רוצה. שמה הוא עושה לנו את זה? מסגרת, אמרתי. בשביל מה אבל צריך מסגרת? גם להראות שיש אחרת. בשביל מה? מה טוב? מה טוב בזה? בחירה חופשית. אוקיי, בחירה, בשביל מה? מה המטרה? לאן הוא רוצה להביא אותו? יש הרי כאן איזושהי מטרה בכל העניין. יש שליטה עצמית, שלא הכל פרוץ. אוקיי, אבל מה המטרה של זה? כל מה שאתם אומרות זה נכון, אבל... להראות שהדרך שלו נכונה. להראות שאם נשאר בדרך, זאת הדרך הנכונה. ולא להיות במדבר. אוקיי, אבל אני אומרת, הוא יכל לעשות שלא יהיה מדבר. הוא יכל לעשות שהכל יהיה נווה מדבר. בשביל מה הוא עשה את זה בכלל? אבל אז לא לדעת הרבה בין טוב לרע. זה דבר אחד, זה נכון, זה דבר... בשביל מה את הבחירה? כן, אבל בשביל מה צריך את הבחירה? מה הרעיון כאן? בואו ננסה להבין את זה יותר לעומק. כן? מכיוון שגם זה חלק מהחוקיות של העולם. מה זאת אומרת? באנו לכאן בשביל לעבוד. לא באנו לפה לשבת רגל על רגל בקאנטרי קלאב. לא בשביל זה באנו לפה. באנו לפה לעבוד, לעבוד על המידות שלנו, לעבוד על הרצונות שלנו, לעבוד, להגשים את הרוחני. או לעבוד, לעבוד על הגשמי דרך הרוחני. כתוב, אם בחוקותיי תלכו, ונתתי גשמיכם באיתם. גשם זה גם מהמילה של מתגשם.
ומתגשם זה משהו גשמי. זאת אומרת שמשהו רוחני הופך להיות גשמי. משהו רוחני הופך להיות משהו משיש, משהו שאפשר להרגיש אותו. אם תקליט, אם אנחנו נתאמץ עם העולם הרוחני הפנימי שלנו, אני אדאג לעולם הגשמי שלכם. למה? מכיוון שאתם באתם לפה לעבוד על העולם הרוחני שלכם. אתם אולם נמצאים בעולם גשמי, ומשתמשים בעולם הגשמי הזה, אבל המטרה היא לא העולם הגשמי. המטרה היא לעבוד על העולם הרוחני שלכם. אתם באתם לפה עם איזושהי מטרה. המטרה היא לעבוד על הפנימיות שלכם. זה כל הזמן אנחנו מדברים את זה, על העבודה של המידות, על הספירות, על זה שאנחנו סופרים, זה שאנחנו עובדים. זה הכל עבודה רוחנית באמצעות מה? באמצעות דברים גשמיים. הכל. זה הכל, זה כל הזמן אותו סיבור. כל הזמן חוזרים לאותו מקום. למה? בשביל מה צריך את כל זה? מכיוון שכדי להגיע להישגים גדולים, צריכים להתחיל מלהתאמן על עשייה של דברים קטנים, יומיומיים, שאין עליהם שום סיפוק, אין שום סיבה, אין להם מטרה לכשעצמה, הם כאילו חסרי טעם, מיותרים, לא צריך אותם בכלל, אבל עצם העבודה עליהם יום-יום, בהתמדה, יוצרת מצב שאנחנו מפתחים בעצמנו איזה שהם שרירים רוחניים, נפשיים, שמאפשרים לנו אחר כך בעתיד להצליח מאוד בדברים אחרים. זאת אומרת, לכאורה אין שום קשר בין זה שכל יום בבוקר אני קמה ומסדרת את המיטה שלי, לבין זה שבסופו של דבר אני אהיה בן אדם מצליח. זה לא נראה שיש קשר בין הדברים, אבל אנחנו יודעים שיש. יש קשר בין הדברים. יש קשר בין זה שבן אדם מאמץ לעצמו אורח חיים מגיל צעיר מאוד, של הרגלים של לעשות דברים שגם לא בא לו עליהם, שכאילו אין להם שום מטרה. בשביל מה? הרי אני בערב בא, אני מחרבשת את המיטה עוד הפעם, אני נכנסת למיטה ומבלגנת אותה, בשביל מה לסדר אותה? בשביל מה לסדר אותה? כדי להרגיל את עצמי לעשות דברים שלכאורה אין להם מטרה והם לא כיפים, אבל הם בונים בי משהו, הם בונים בי בתוכי איזושהי קומה. כל פעם הם בונים אותי עוד ועוד ועוד מחדש. דווקא הדברים האלה שדורשים ממני הרבה מאוד מאמץ. כי הם מתאספים. הם מתאספים לדבר גדול. וזה אחר כך דרך אגב, משה רבנו חוזר ומזכיר לנו את זה בחומש דברים. הוא אומר את זה עוד הפעם. והיה אם שמעו תשמעו את מצוותיי אשר אנוכי מצווה אתכם היום. לאהבה את השם אלוקיכם ולעבדו בכל לבבכם ובכל נפשכם. ונתתי מטר ארצכם בעיתו, עוד הפעם הגשם, יורה ומלקוש, ואספת דגנך ותירושך ויצרך. זאת אומרת, את כל השלושה אנחנו אוספים. הרבי, כן, הרבי לוי יצחק, שהיה אבא של הרבי מלובביץ', הוא אומר שבפסוק הזה יש רמז לשלושת הגאולות. שדגן זה חג הפסח, כי בפסח אנחנו קוצרים את השעורה, ותירוש זה פורים, כי זה משתי אחשוורוש עם היין, ויצהר זה שמן, שמן יצהר של חנוכה. אז אלה שלושת הגאולות שלנו. הרב משה קליין כותב שבגמרא, במסכת ברכות כתוב, תנו רבנן ואספת דגנך, מה תלמוד לומר? מה התלמוד רוצה להגיד? מה מחלקים פה כסף ואני לא... אוקיי. באמצע אנחנו כאן מחלקים, אוקיי. ואספת דגנך, מה תלמוד לומר? שלפי שנאמר, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך. יכול דברים ככתבן, כאילו למה הכוונה בדגן לספר התורה? איך זה קשור? וגם... אם התורה מדברת על לאסוף את הדגן, זה אומר שאנשים צריכים לעבוד בשדה. אבל התורה גם אומרת שצריך ללמוד תורה, אז איך זה שני הדברים האלה מסתדרים ביחד? והתלמוד מסביר לנו שאדם חורש בשעת חרישה וזורע בשעת זריעה וקוצר בשעת קצירה ודש בשעת דישה וזורע בשעת הרוח. אז מתי הוא ילמד תורה? אם הוא עמוד ללמוד תורה. אלא בזמן שישראל עושים רצונו של המקום, כשבני ישראל יושבים ובחוקותיי תלכו ומצוותיי תשמורו ולומדים תורה, מלאכתן נעשית על ידי אחרים. זה מה שהוא אומר. כן?
ועמדו זרים וראו צונכם. ובזמן שאין ישראל עושים רצונו של מקום, מלאכתה נעשית על ידי עצמן. אז זה הפירוש של הפסוק. והיה אם שמעו תשבעו עם מצוותיי, ונתתם את ארצכם בעיתו, יורה מלקוש, ואספת גנך תירושך וצחה. לא צריך לזרוע, לא צריך לדוש, לא צריך כלום. אתם פשוט תאספו את זה. הכל יבוא לכם כל כך כל כך בקלות. אז זו טעות לבוא ולחשוב שהילדים שלנו צריכים שנעשה להם את ה... שלום, שלום, שלום. זה נורא סימן כן. אז זו טעות לחשוב שהילדים שלנו צריכים שנעשה להם את החיים קלים. אנחנו מסתכלים על המסר שמה שהפרשה מנסה להגיד לנו. וזה האמת היא אפילו קצת מעליב לחשוב, לא לדרוש שום דבר, לא לצפות לשום דבר, כאילו מן חיים קלים כאלה, כי אם לא דורשים ממני כלום, אז כנראה שלא מאמינים ביכולת שלי לעשות שום דבר, ואם לא מצפים ממני כלום, אז כנראה שאין בי כלום. כי אחרת היו מצפים, או היו דורשים, היו עושים משהו. תחשבו לעצמכם, שאתם מתארחים אצל מישהו, הנטייה הראשונה של רוב בני האדם זה לרצות לעזור. נורא רוצים לעזור, לא לשבת סתם כמו אורחים רגל על רגל ולתת למישהו אחר לשרת אותנו. רוצים לעזור. אנחנו רוצים להביע תודה, לא רוצים כזה לאכול חינם. קוראים לזה בשפה של התורה, נעמה דחיסופה. מה זה אומר? זה לחם של בושה. זה כמו שאני... איזה זה היו כולם ככה? זה, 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 זה חינוך לא טוב. זה כמו שאני מקבל פרוסת לחם והוא מתבייש. למה הוא מתבייש? כי הוא לא עבד בשבילה. הוא לא עשה בשביל זה כלום. אז זה מבייש לקבל. הוא לא עשה שום דבר להרוויח את זה. זה מבייש לקבל את זה. אז למה אנחנו עושים את זה לילדים שלנו? אולי לא אתם באופן אישי, אבל בכלל אני מדברת כאילו... למה הופכים את הילדים להיות אורחים בתוך הבית של עצמם? כאילו זה בית מלון. זה לא בית מלון. גרים פה. חיים פה. אם לא מאפשרים לילדים לפתח קשר של אכפתיות לבית, לדברים, לחפצים, לדברים שלהם, לבית עצמו, אם לא מאפשרים להם את זה לעשות את זה מן ההתחלה, אז הם לא יפתחו את הקשר לבית. הם יפתחו קשר לסלולרי שלהם, למחשב שלהם, אבל לא לשום דבר אחר. כי למה הם דואגים? הם דואגים לסלולרי, הם דואגים למחשב, אבל הם לא דואגים לשום דבר אחר. אז מפתחים קשר למה? למה שדואגים לו. למה שמתעסקים איתו. אז ברור שהורים כהורה, כל אמא, כל אבא יכולים לעשות את הדברים הרבה יותר טוב, הרבה יותר מהר, מכל ילד ממוצע. אין ספק בכלל. אבל יום אחד ההורים מתעוררים כי הם מתעייפים, הילדים גדלים, הצרכים גדלים, יש יותר ויותר מה לעשות, גם מתרבים הילדים, ויום אחד הם מתעוררים, הם עומדים וצועקים מול ה... נו, מה זה בית מלון כאן? סליחה, הלו, תקומו תעשו, ואלה מסתכלים בעיני עגל ואומרים, מה, כאילו, עד עכשיו היה בית מלון, כאילו, מה קרה? מה השתנה? אז מה שהשתנה זה, שאם לא מבינים את זה מההתחלה, ולא בונים את הדבר הזה מההתחלה, זה מאוד קשה אחר כך, שכבר נמצאים ילדים בגיל גדול, ואומרים, סליחה, אנחנו לא יודעים איך עושים את זה. אין לנו את התנועה הזאת של לשטוף כלים. לא, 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 לא יודעים איך עושים, לא יודעים איך הופכים את הגרב לפני ששמים אותה בכביסה, לא יודעים איך עושים את זה, אין להם מושג. למה? כי לא אימנו אותם בזה. צריכים לאפשר לילדים להתאמן בעזרה מהרגע שהם רוצים לעזור, והרגע שבו הם רוצים לעזור זה מאוד מאוד מוקדם. ילדים קטנטנים, פיצקלח, שאפילו עוד לא הולכים כבר רוצים לעזור. ומה שקורה זה שאם עוצרים אותם ולא נותנים להם לעזור ומונעים מהם, הם בסוף מבטרים, הם מפסיקים לנסות. ובאמת, בילדים מאוד קטנים, לתת להם לעזור זה עבודה. לתת להם לעזור זה עבודה, כי הם מקלקלים יותר ממה שהם עושים, הם מפריעים יותר ממה שהם עוזרים. אבל אם אנחנו חוסמים את העשייה שלהם, את העזרה שלהם בגיל הזה, אחר כך הם לא יבואו וירצו לעזור יותר. ואז מתחילים מאבקים. ולמה אתם לא עוזרים? ולמה אתם לא עושים? ולמה אתם לא תורמים? אז אם התרומה לבית והעשייה
תהיה מן ההתחלה, אז זה יהפוך להיות טבע שני. ואז יש בן אדם, יש ילדים שלומדים להיות חלק מי, ולא במרכז, אלא חלק מהעשייה, לתת בתוך העשייה. ולמה הגענו לזה? למה דיברנו על זה? כי דיברנו על, על, על הבושה של לקבל משהו בחינם. ואני אמרתי שכתבתי את זה בהמשך, אבל אני אגיד את זה עכשיו ואחר כך אני אדלג על זה. שהרעיון הוא שיש שני סוגים של עניים. יש עני שנולד עני, ויש עני שהיה לו, אבל עכשיו הוא ירד מנכסיו. אני מחפש את זה, איפה זה כתבתי. כן. היה לו, אבל הוא ירד מנכסיו. הרבנית ימימה הפעם הסבירה את זה על הפסוק, יש אתך את זה ממשלי, כפה פרסה לעני וידיה שלחה לאביון. אז יש מי שנולד עני, וזה עני. הוא רגיל, מהיום שהוא נולד, הוא עני, הוא רגיל לעשות ככה ולקבץ נדבות. אז לבן אדם כזה, מה שאנחנו צריכים לעשות זה לפרוס את היד ולתת לו, ולתת לו, היד שלו כבר שם. אבל יש את הסוג השני, זה שהיה לו ופתאום אין לו. זה אביון. והאביון, הם מתביישים לפני לפשוט יד, הם מתביישים לבקש, הם לא נולדו עניים, הם לא נמצאים במקום הזה, זה קשה להם מאוד. אז פה אנחנו צריכים להיות רגישים מאוד כדי לראות את זה, את הבן אדם שזקוק לעזרה, וידיה שלחה לאביון. אוקיי? אנחנו נחזור לזה אחר כך עוד הפעם בעניין אחר, אבל היה לי חשוב לציין את זה פה. כי אנחנו צריכים להבין מה אנחנו מגדלים. אנחנו מגדלים עניים או מגדלים אנשים שהתביישו לקחת, אלא ירצו להרוויח ביושר ולקבל את מה שמגיע להם, בלי שנותנים לו אותו בחינם. אז מעבר לעבודה הזאת, הקדוש ברוך הוא בסופו של דבר, גם למרות כל התוכחות האלה, הוא לא נעלם. הוא אומר לנו בסוף כל התוכחות, ואף גם זאת ביותם בארץ אויביהם, לא מאסתים ולא גאלתים, לא ימאס לי ממכם ולא אני לא אגאל ממכם. ואני לא לחלותם לאפר בריתי, אני לא אחלה אותם אף פעם, ואני לא אפר את הברית שלי לעולם. כי אני השם אלוקיכם. זאת אומרת, האבא תמיד נשאר אבא, לא משנה מה קורה בדרך, גם אם קורים דברים שהם יכולים להתפס על ידי הילדים, כאילו אבא כועס, ואבא מתנהג אליי לא יפה, ואבא מעניש אותי, ואבא מכאיב לי, ואבא כועס עליי, אבל הוא אומר, גם ביתכם בארץ אויביהם, לעולם אני ממכם לא נפרד, למה? כי אני אבא שלכם, אני השם אלוקיכם, אני לעולם לעולם לא ייפרד ממכם. וזכרתי להם ברית ראשונים, אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים לעיני הגויים, להיות להם לאלוהים, אני אדוני. ככה אומר לנו השם. ואז אני מסתכלת על כל העניין הזה של תוכחות, ואני רואה שיש כאן עוד עניין. זה לא רק העניין הזה של יש לנו כאן טבע ויש חוקיות, וככה בראתי את העולם, ואם תלכו בחוקים שלי, אלה כל הברכות שיש פה עליכם, ואם לא תלכו, אז יקרו דברים נוראים. אני רואה שיש כאן עוד משהו מאוד מעניין. ומשהו שמאוד מעניין שאני ראיתי כאן זה הדרגה. זה לא בום, זבנג, טרח וגמרנו. זה לא ברגע שאתם זזתם מההסכם שלנו, כן? מהחוקים ומהמצוות. זה לא ברגע שאתם עושים את זה, אני נעלמתי ואני השתחררתי מכם וכל הרעות החולות קורות לכם, אלא יש משהו שמתרחש בהדרגה. אז בואו נסתכל על זה רגע. שלוש פעמים הקדוש ברוך הוא מזהיר. ושלוש פעמים הוא אומר, ובכל מקרה אתם תחליטו להמשיך ולהרחיק אותי ממכם. וכל פעם התוצאה לבחירה הזאת תהיה קשה יותר מהקודמת. זאת אומרת שהמסר שבעצם הוא מוסר לנו פה, זה אומר, גם בתור הורים בבית, כשאתם קובעים חוקים, נעולים, גבולות, מה שזה לא יהיה, תזכרו שהתוצאה צריכה להיות קודם כל עדינה, אחר כך טיפה מתגברת, אחר כך טיפה מתגברת, ורק בסוף להנחית את העונש הכי קשה שאתם יכולים לחשוב עליו, וגם זה צריך להיות ידוע מראש. זאת אומרת, צריך שיהיה ברור, בפעם הראשונה מה יקרה, בפעם השנייה מה יקרה, בפעם השלישית מה יקרה, וכו' וכו'. זה כמו שיש דרך אגב בבתי ספר, אני חושבת שיש את זה בבתי ספר, זה היה לפחות.
לא יודעת מה היה, אבל פעם היה, כאילו אם מאחרים פעם אחת, אז זה עזרה, אם מאחרים פעמיים, אז מקבלים נזיפה, שלוש פעמים יושבים בכלא, כאילו זה, יש הדרגתיות לדבר, וזה ידוע מראש. אז על אותו רעיון צריך להיות גם בבית. אז הוא אומר ככה, בפעם הראשונה, קראנו את זה כבר, ואם תלכו עם עיקרי ולא תאהבו לשמוע לי, ויספתי עליכם מכה שבע כחתותיכם, מהי התוצאה? ושברתי את גאון עוזכם ונתתי את שמכם כברזל ואת ארצכם כנחושה. אני, שמיים ברזל זה אומר לא, לא יהיה ברכה, לא תגיע ברכה, וארצכם כנחושה, נחושת, לא יגדל שום דבר. יש שממה. ותם לריק כוחכם, לא יעזור כמה שתעבדו, לא יקרה שום דבר. לא תיתן ארצכם את יבולה ואת הארץ לא, עץ הארץ לא ייתן פריו. זה פעם ראשונה. בפעם השנייה, ואם באלה לא תיווסרו לי, ועדיין זה לא ייסר אתכם מספיק, לא תהיו, היסורים לא יחזירו אתכם חזרה, ועדיין והלכתם עם עיקרי, והלכתי אף אני עמכם בקרי, והיקיתי אתכם גם אני שבע על חטותיכם, ומה תהיה התוצאה בפעם השנייה? והבאתי אליכם חרב נוקמת, נקם ברית, ונאספתם אל עריכם, ושילחתי דבר בתוככם, וניתתם ביד אויב, בשברי לכם מטה לחם, ואפו עשר נשים לחמכם בתנור אחד. זאת אומרת, כל כך מעט יהיה לכם לאכול, שעשר נשים יאפו לחם בתנור אחד לעשר משפחות, כאילו. והשיבו לחמכם במשקל ואכלתם ולא תסבעו. אני דרך אגב גם קום איזה יום יום. נורא, זה פשוט נורא. רעבה כרונית. זה נורא, זה פשוט, זה עונש לא מהעולם הזה. הסוכר. לא, אני לא אוכלת סוכר. את אוכלת לחם. אני לא אוכלת לחם. היא אוכלת לחם וסוכר, זה רעיבה כל הסוכר. שמעת מה היא אמרה לי צילי? זה על הסוכר. שכמה רזיתי. זה באמת רזית. אתם לא רואים את זה, כי אתם רואים אותי הרבה, אבל היא לא ראה אותי, היא לא ראתה אותי שנה. לא, אבל רזית, אני ראיתי את זה. היא הייתה. כן, צילי הייתה. פעם שלישית, ואם בזאת לא תשמעו לי, והלכתי מימי בקרי, אני יודעת למה זה, כי יש הורמונים בקיבה שמשדרים רעב למוח, ולוקח הרבה מאוד זמן להיפטר מהם, מההורמונים האלה. הם משדרים, זה, זה לא רק המוח, זה גם, יש קשר בין פה לפה. כאילו שעה אחרי כל הארוחה, לא לאכול בכלל. לא, זה לא קשור. כי... לא, זה, יש הורמון, יש הורמון בקיבה שנקרא... פירות, עוזב, לא צריך. אני לא אוכלת פירות. יש הורמון בקיבה שנקרא גרל... אני אוכלת, אביר? אני, בערך. בוקרפיל מישמיש. זאת המלחמה, כדי להתפטר מההורמונים האלה. זה, יש בקיבה הורמון שנקרא גירלין, והוא משדר רעב, הוא זה שמשדר רעב. ואנשים שבדרך כלל הם אנשים שפחות רזים, יש להם הרבה מההורמון הזה. זה לא סתם הם רעבים כל הזמן, זה לא רק בראש. בגלל זה אלה שעושים את הניתוח לקוצר קיבה, זה עוזר להם מאוד. מכיוון שזה מוריד את הכמות של ההורמון הזה. של הקיבה. כן. כן. אבל זה לא עובד על זה. בדיוק, זה לא עובד על זה. זה אולי עוזר מפה, אבל זה לא עוזר מפה. צריכים לעשות גם פה, לבוטומי, וכאילו, לא משנה. בסדר, אבל בלי ניתוח. בגלל זה המלחמה שלכם. בגלל זה המלחמה קשה. מלחמה קשה, מאוד קשה. פעם שלישית, ואם בזאת לא תשמעו לי, והלכתי ממי בקרי, אנחנו ממשיכים עם הקרי הזה, והלכתי עםכם בחמת קרי, עכשיו אני כבר זהו. פול גז. פול גז. ואיסרתי אתכם אפני שבע על חטותיכם עוד הפעם, עוד יותר. והתוצאה הגומה הפעם, בפעם השלישית, ואכלתם בשר בניכם ובשר בנותיכם תאכלו, זה לא ממש לאכול, כן, את הילדים, שתבינו, זה פשוט מערכות יחסים, הגן עדן, הדבש, נעלם. והשמדתי את במותכם, והכרתי, הכרתי את חמניכם, ונתתי את פגריכם על פגרי גילוליכם, וגאלה נפשי אתכם. ונתתי את עריכם חורבה, והשימותי את מקדשכם, מהמילה שממה, ולא אריח בריח ניחוככם. אתם כבר לא... לא שמק. לא, אין. שמק. והשימותי אני את הארץ ושממו עליה אויביכם היושבים בה. הארץ תהיה שממה והאויבים ישבו בארץ. אבל זה קצת כמו להאם.
אני יודע... זה קצת הרבה. זה הרבה, זה לא מעט. אם לא תעשו את זה, אז... אז לא, אני לא חפשו את החברים שלכם, משהו כזה. כן, אבל את מבינה שזה כבר הפעם השלישית. כן. זה לא הפעם הראשונה. כאילו, אני סופרת עד שלוש. בדיוק. לא הבנתי מה קורה בשלוש. ואתכם, עזרי בגויים, והריקותי אחריכם חרב, והייתה ארצכם שממה, ועריכם יהיו חורבה. למה? עכשיו תקשיבו לפואנטה. למה כל זה קורה? עכשיו יש לנו את הסיבה. אז תרצה הארץ השבתותיה כל ימי השמה, ואתם בארץ אויביכם. אז תשבות הארץ והרצת את שבתותיה כל ימי השמה, אני תכף אסביר. תשבות את אשר לא שבתה את שבתיכם בשבתם עליך. הוא אומר, רק אז יושלם החוב. על איזה חוב הוא מדבר בדיוק? שתגיעו למטה, למטה, למטה. אבל על מה הוא מדבר? על מה הוא מדבר? על איזה שבתות של איזה שנה? של מה, על מה הוא מדבר? רק אז תרצה הארץ את שבתותיה? רק אז הארץ תתרצה ותקבל את השבתות שלה? תבין מה... אז בוא נראה, מה, אז בוא נראה על מה הוא מדבר. על מה הוא מדבר? מאיפה מתחיל כל הסיפור? הכל מתחיל בפרשת בהר. בהר הכל מתחיל. מה היה בער? אני לא אקרא לכם את כל השאר מה שקורה כאן, אחר כך אולי נחזור לזה. הסיבה היחידה שהקדוש ברוך הוא מכניס אותנו לארץ הקודש, כל המצוות האלה שאנחנו מקבלים, זה מצוות שקשורות בארץ ישראל. כל החוקים האלה וכל המצוות האלה, דברים שקשורים בארץ ישראל. עכשיו לא הבנתם, ניתן לכם צ'אנס. אז עכשיו, לא, עכשיו אנחנו מבינים מאיפה זה מגיע. כדי שתוכלו להצטוות אליי בקלות, אתם מקבלים את המצוות, כן? כי אני נמצא בתוך המצווה. והיסוד שמשותף לכל המצוות שמפורטות בפרשות שלנו, זה דבר אחד. מהו? ישראל, אתם, וארץ ישראל, שייכים לקדוש ברוך הוא. זה היסוד שעומד מאחורי הכל. אתם שייכים לי, והארץ ישראל הזאת שייכת לי. לאף אחד אין בעלות, לא עליכם, ולא על המדינה הזאת, ולא על, לא על הקרקע הזאת. ולכן... שנת יובל, הכל חוזר וחזרה. בדיוק, ולכן יש את דיני השמיטה, שכל שנה שביעית, האדמה צריכה לשבות. ויש את היובל, שכל שבע שנים, בשנה ה-50, יש גאולת הקרקעות. לא רק על הקרקעות, אלא גם על בני אדם מישראל. זאת אומרת, יש דינים של שחרור עבדים, העבריים, עבדים יהודים. בנוסף, אף אחד לא יכול לרכוש לצמיתות אדמות בארץ ישראל. זאת אומרת, ארץ ישראל חולקה לנחלות לשבטים. בן אדם יכול למכור חלק מהאדמה שלו, אבל זה זמני. כי בשנת היובל האדמות חוזרות לבעלים המקוריים שלהם, לא משנה מי קנה אותם. זאת אומרת, כל מה שיש לך, כל מה שיש לך, זה בהשאלה. זה בהשאלה, זה לא לצמיתות. אז אם אתם לא שומרים את שנות את השנות שמיטה, שזה השבתות, שזה השבתות של הארץ, אם אתם לא תשמרו, אז כל הדברים האלה יחולו עליכם, עד ש... אז תרצה הארץ השבתותיה. אז הארץ תתרצה. תתרצה במובן של קיבלה בחזרה את כל השבתות שלה. כשאתם לא תהיו פה, והכל יהיו חורבה, והאויבים שלכם לא יוכלו לאבד את האדמות, כי שום דבר לא יגדל להם, כי זה, להם לא יגדל כלום. זה גודל רק בשבילכם. כי רק כשאתם עובדים את האדמה זה גודל. בוודאי, וזה גם מוכיח את עצמו. אז רק אז, אחרי שלא תהיו כאן מספיק זמן, תתרצה, כי זה פי שבע שאתם זוכרים, תתרצה הארץ שהיא קיבלה בחזרה את מה שמגיע לה, את כל השבתות ואת כל יולו יובלים, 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 שאתם חייבים לה ולא נתתם לה. אז עד שהחוב הזה לא יושלם, לא תוכלו לחזור. זה לא איום. קיצור, גם אלוהים הוא סטריקט. סטריקט מאוד. סטריקט מאוד. אנחנו הורים ככה. בגלל זה אני אומרת שיש לנו מה ללמוד, במובן הזה יש לנו מה ללמוד מהפרשה. לא, מה הוא אומר? כמו שאני אגיד לבן שלי, חכה, חכה.
הוא הוא אומר, הוא אומרת לנו תורה, אפילו הכסף שלך הוא לא שלך ממש, הוא בהשאלה. אתה צריך להבין שאם יש לך כסף, זה בגלל שהקדוש ברוך הוא בחר בך שיהיה לך כסף. באותה מידה יכול לבחור שלא יהיה לך כסף. אז אם יש לך ואתה מלווה אותו ליהודי אחר, מותר לך להלוות, אבל אתה לא יכול להרוויח עליו, אתה לא יכול לסחור בזה, אתה לא יכול לקחת ריבית מיהודי אחר, זה נקרא נשך. אסור, אסור, זה אסור. אם תעשה את זה, אתה עוד הפעם לא הולך בחוקותיי ולא עושה את מצוותיי. והנה הגלגל הזה עוד הפעם מתחיל. של ה, אתם בוחרים להתרחק ממני בזה שאתם לא עושים את המצוות שלי, ובזה שאתם מתרחקים ממני, אתם מרחיקים אותי. ואם אתם מרחיקים אותי, אז כל הדברים האלה יקרו, שאני אומר לכם, תיזהרו. זה לא בגלל שאני רע, זה בגלל שזה מה שזה. זה מה שזה. אם תרוץ לכביש, או אם אתה לא יודע לשחות ואתה קופץ לבריכה, הלו, כאילו, יש סדר בעולם, אפשר לעשות מה שרוצים. הטוב ימשיך להיות מושפע כל עוד אתם לא תפריעו לו להיות מושפע. זהו. זה הרעיון של הפרשה הזאת. אלה הברכות והתוכחות. זה לא קללות. כן. כן. אני צריכה לחבר את המחשב שלי לחשמל. הוא לא... אני מקווה שאני אגמור מהר לדבר שעוד 10-10. אם יתנתק לנו, אני אתקשר לך בוואטסאפ. אז כל זמן שבני ישראל היו במדבר, אפשר היה מאוד במוחש לבחון ולראות את ההנהגה הניסית הזאת של הקדוש ברוך הוא, המן, הבאר של מרים, המים מן הסלע, ענני הכבוד, עמוד האש. כל הזמן היה, הם חיו את הקדוש ברוך הוא 24/7, ממש במוחש. לא היה להם בעיה, לא היה צריך לשכנע אותם שהקדוש ברוך הוא שם. אבל מהרגע שנכנסים לארץ ישראל, זהו. אין מן, אין באר, אין מים מהסלע, אין ענני כבוד, אין, גמרנו. עכשיו אתם זהו, גמרתם חטיבה, נכנסים לתיכון, עכשיו אתם צריכים להתחיל להסתדר לבד. עושים שיעורים לבד, לבד להתחיל להסתדר, אתם צריכים להתחיל להיות גדולים, תתחילו להסתדר לבד, תלמדו להסתדר לבד, אתם חייבים. והנה נותן לכם את המסגרת. הנה המסגרת של שנת השמיטה, כל 7 שנים, זה מה שאתם צריכים לעשות, ככה אתם צריכים לנהוג, זאת הדרך להסתדר. אני נותן לכם בדיוק מה אתם צריכים לעשות כדי שיהיה לכם חיים דבש. עליכם עכשיו. עליכם. כל שנה שביעית, כמו כל יום שביעי, נותנים בחזרת העולם הקדוש ברוך הוא, לא מתערבים. יושבים ולא מתערבים. יום אחד לא מתערבים. שנה אחת לא מתערבים. לא יוצרים, לא מתערבים בטבע של הקדוש ברוך הוא. מחזירים את זה בשבילו. לא משתמשים כרצוננו. יום אחד בשבוע, פעם ב7 שנים. זה הכל. דרך אגב, שנת שמיטה זה לא אומר שאי אפשר לאכול מהקרקע. רק במאמר מוסגר. אני קראתי בעיון מה שכתוב בפרשה, מותר לאכול מפירות השדה. זה לא שאסור לאכול, אבל אסור לאגור מהם. אתם יכולים לאכול מה שאתם צריכים לאותו יום. אסור לכם לקטוף ולהביא הביתה ולאגור. ובנוסף, יש שם עוד איזה חוק, שכל זמן שהחיות אוכלות מהדבר שאתם רוצים לאכול, מותר גם לכם לאכול, אבל אם החיות מפסיקות לאכול מזה, כאילו נגמרה העונה, אסור לכם. אבל מה שאתם זקוקים, שמישהו יתקשר לטל בוואטסאפ, בווידאו אם את יכולה, בבקשה. לא שמעתי. אני לא יודעת למה בטריה אחרי שעה נגמרת. הרש"ר הירש, הרב שמעון בן רפאל הירש, כותב ככה, בזמן המדבר לא היה צורך לקבוע את הסדר הזה, שעכשיו יש לנו, באורך חייהם של ישראל. זה וואטסאפ. זה וואטסאפ? כי היא מחוברת, אולי היא לא שמה לב. למה, אם את מחוברת לזום, את לא יכולה לענות לוואטסאפ? זה היה זום. אולי היא מנסה לקבל הזמן גם, ואת מנסה להראות את זה. אולי, בוא נראה רגע.
סלחו לנו כל המקשיבים, שנייה. זה טל? אוקיי. אוקיי. את יכולה ללכת למלא שם ב... היי. היי, הנה, חזרת אלינו. אז בזמן המדבר כותב הרש"ר הירש, לא היה צורך לקבוע סדר זה באורך החיים של בני ישראל, את הסדר שמדברים עליו בארץ. כי הנהגת השם הייתה ניכרת בעליל, כאשר סיפק צורכיהם במדבר 40 שנה בדרך נס. ולא היה מקום לאיש לדמות כי אדון הוא לעצמו. אך כאשר ייכנסו ישראל לארצם והתיישבו בה, ויעסקו בעבודת האדמה ויעשו חיל, יש לחוש, לחשוש, פן ידמו, ידמו, כי מעתה הם אדוני הארץ, והם הבעלים, ואין זולתם, על כן באה מצוות שביטת הקרקע, לקבוע באורך חייהם בקבוע של בני ישראל. ביטוי לכך, כי להשם הארץ ומלואה, ואך משלו אנו אוכלים ונהנים. זאת אומרת, להזכיר לנו שזה לא שלנו. אז כמו שאמרת, הוא סטריקט, הוא נוהג איתנו ביד חזקה, אבל בהגינות. זה מאוד בהגינות. כי הוא כל פעם מדגיש, כל הרעה שבאה עליכם, כל הרעה שבאה עלינו, זה לא בגלל רוע הלב של הקדוש ברוך הוא, אלא מכיוון שאנחנו מביאים את זה על עצמנו, אלה החוקים. הוא אומר, אני לא אתוש אתכם לעולם, גם אם נדמה לכם, גם אני אשמח כי נגמר לי. גם אם נדמה לכם שאני אינני, אני לא שוכח. אני מחכה לרגע שבו נוכל לחזור להרמוניה הראשונית שהייתה לנו, לברית הראשונית, שהייתה לנו שהפעם, שזה כאילו בגאולה האחרונה, לא תופר. חשוב על זה, שחקן כדורגל, תודה רבה. חותנו לנו לך העולם שהכל נהיה בדברון. שחקן כדורגל שהוא מקבל כרטיס אדום לצאת מהמשחק. הוא צועק, הוא מתעצבן, אבל הוא יוצא. למה? כי זה החוקים. הוא יודע. הוא יודע מה החוקים, הוא יודע, אסור לך לבעוט ברגל של השחקן בקבוצה, אסור לך. בעטת, קבל כרטיס אדום. קבל כרטיס צהוב, אזהרה. בפעם הבאה, כרטיס אדום, ויצאת מהמשחק. זהו, אין. לא, אלה החוקים, זה המשחק. אתה נכנס לתוך המשחק בידיעה מה החוקים. וזאת הפרשה הזאת שלנו. זה לא בא בשביל להפחיד אותנו, וזה לא בא בשביל לאיים עלינו. זה בא להגיד לנו, אלה החוקים. פשוט תדעו שאלה החוקים, זה הכל. אז ברגע שהחוקים ידועים, אם בכל זאת אתה בוחר לבעוט ברגל של השחקן, אז תקבל כרטיס אדום. מה אתה רוצה? אתה הבאת את זה לעצמך. כאילו, קח אחריות. מה אתה רוצה מהשופט? מה עשה לך השופט? כן. הרב שלום נוח ברזובסקי, שאבא של צילי, חסיד סלונים, הרב בוימל, הוא ישב והדפיס במכונת כתיבה את כל הספרים האלה, הוא ערך אותם, זה פשוט לא להאמין. ואת הספרים האלה, הרב וייס, הרב מנחם וייס, היה תלמיד של הרב נתיבות של הנתיבות שלום, והוא נתן לי את הספרים האלה במתנה. הנתיבות. לא, הרב וייס נתן לי. הרב וייס נתן לי את הספרים שלו עצמו במתנה. את הספרים שאיתם הוא למד בישיבה, הוא נתן לי. אז זה נורא, זה כזה, זה עוד הפעם נסגר מין סיבוב עם צילי. צילי גם מחותנת, היא הייתה שכנה של הנתיבות, הם גרו דלת לדלת עם הנתיבות שלום, שהיא גדלה בתור ילדה. זה לא להאמין. אז הוא רושם, הרב שלום נוח ברזובסקי, הקדוש ברוך הוא ברא את כל מעשה השמיים והארץ עם חוקים. זהו. הסטייה הקלה ביותר מהחוקים, אפילו כחוט השערה, תגרום חורבן בעולם. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לנו. זה הכל כל כך מסודר, כל כך מאורגן, כל כך מתוקתק, שכל סטייה מהחוקים גורמת זעזוע, זה כמו רעידת אדמה. טבע העולם, כן, בדיוק, עם פרפר, כן. טבע העולם כותב שכל חוקי הבריאה תלויים בזה שישראל מקיימים את חוקי התורה. דרך אגב, בסוגיים אני רק אגיד לכם, שמי שקרא את מיין קאמפף של היטלר, יימח שמו וזכרו, הוא בפירוש כותב שמה, בפתרון הסופי שלו,
לוודא שלא הורגים את כל היהודים ומשאירים קצת שימשיכו ללמוד תורה כדי שלא יחרב העולם. אבל הבית שלי כרי היהודי, והוא לא הרג אותו. שתבין, הוא הזכיר דירה מבעל הבית יהודי, שהוא לא הרג אותו. את שומעת אבל מה אני אומרת לך שהוא כתב בפתרון הסופי שלו? לדאוג לא להשמיד את כולם, להשאיר קצת, כי אם לא יהיה יהודים שילמדו תורה, העולם יחרב. זה אמר, זה ששרף אותנו בתי הגזים. איך זה מתקבל על הדעת? אולי בזכות זה שהוא צריך לנסות את זה. לא, זה בגלל שהוא ידע את מה שאנחנו יודעים גם כן. תחשבו על זה, יהודים מפוזרים בכל העולם, זאת אומרת שאין דקה ביום שלא לומדים תורה. אין דקה ביממה, לא ביום, ביממה שאין יהודי באיזשהו מקום שלומד תורה. כל הזמן לומדים תורה. והוא כותב, אין זה שכר למצוות, זה שהדברים מתנהלים כמו שצריך, שהכל דבש זה לא שכר של המצוות. זוהי המציאות, זה סדר הבריאה. שכשאנחנו הולכים לפי החוקים והולכים לפי המצוות, אז הכל טוב. זה מה שזה. והוא אומר, זה מידה כנגד מידה מתקיים. אם אנחנו עושים את מה שאנחנו צריכים לעשות, הקדוש ברוך הוא עושה את מה שהוא צריך לעשות. לא כפרס. זה פשוט ככה זה. זה כמו שמכינים להבדיל, עוגה. ויש מתכון. אם תעשי לפי המתכון, יצא לך עוגה. לא תעשי לפי המתכון, יצא משהו אחר. אני העוגה הראשונה שאני עשיתי, לא עלתה. עכשיו שהייתי בכיתה ד' או ה', הייתי צריכים להביא עוגה, אני חייתי שאני מכינה עוגה לבד, ויצא לי פיטה. ולא הבנתי למה יצא לי פיטה. אז אמא שלי עברה איתי על המתכון, זה שמת, כן, שמת סוכר, כן, שמת ביצים, כן, שמת זה, כן, שמת דווקא תפייה, כן, שמת שמן, כן, שמת קמח, אוי, שכחתי. בלי קמח לא יוצא, הוא גם מה לעשות. זה לא עונש, נכון? זה לא עונש. זה כמו שמי שייתן לך מתכון לעוגה... זה עדיין יכול להיות טעים הפיתה הזאת. אני לא יודעת, אני לא טעמתי, אני אגיד לך מה עשיתי, הכנתי עוד אחת עם קמח ושמתי את הפיתה בתור בסיס. ציפיתי את הכל בשוקולדה ואכלו, נגמרה העוגה. אף אחד לא יודע. אני שמתי המון סוכר, יצא מאוד, מאוד נמוך. כן. אמא שלי חילקה את זה לחתיכות קטנות ושמה בקיים. בראוניז, עשתה מזה בראוניז. עם הגאונית. כן. הוא כותב, האלוקים עשה את האדם ישר. אנחנו יודעים מה נכון, אנחנו יודעים מה לא נכון. זה לא בעניין של שכר ועונש, זאת המציאות שטבע הקדוש ברוך הוא בבריאה, שהחוק שהוא נתן, שלא יעבור, כאילו נתון ולא יעבור, זה תלוי בשמירת חוקי התורה. זהו, זה לא קשור לפרסים, זה לא שכר ועונש, בכלל לא. זה פשוט מה שאנחנו קוראים לו תוצאות טבעיות. ככה זה בנוי. זה הסדר. בגלל הטבע שלכם, בא הקדוש ואומר, אני יודע מי אתם, אני בראתי אתכם, אני יודע מי אתם, אתם צריכים את החוקים האלה. גם ילדים, הם חייבים חוקים, הם חייבים סדר. הם לא יכולים לבד. היום יש הורים, יושבים אצלי, לפעמים אני מנסה לשמור על קומפוז'ר לפעמים, אבל לפעמים בא לי לקחת לנער אותם, כאילו תראי, אתם, שילד בן שנה יחליט לבד מתי הוא הולך לישון, תראי, אתם נורמלים? אנחנו נותנים לו אופציות והוא יבחר, אתם שומעים, האוזניים שלכם שומעות מה שהפה שלכם מדבר? הוא בן שנה וחצי. זה מה שהם קוראים באינטרנט. הוא בן שנה וחצי, מה הוא יבחר לבד? הוא עוד לא מסוגל, עוד אין לו מוח לבחור. הוא יודע מה טוב, מה לא טוב. הוא חי מספיק כדי לדעת מה הוא צריך, מה הוא לא צריך. הוא יודע כמה שעות שינה ילד צריך. למה אתם עושים להם את זה? למה אתם עושים להם את זה? מה את אומרת? אני מנסה להסביר להם שהם טועים. אני מביאה מחקרים, אני מסבירה. יש כאלה שמקשיבים לי, ויש כאלה ששש שנים אחרי זה באים ובוכים לי. למה לא הקשבתי? כי עכשיו הילד בטיפולים ותרופות. את דודתי, שכל
הכל נתנו לה והכל. ההורים שומעים אותה בטלפון, אומרת לחברים, ההורים שלי לא מרשים. היא רוצה שמישהו יגיד לה לא. את יודעת למה? כי זה מרגיש שאף אחד לא אכפת לו ממנה. היא רוצה שלמישהו יהיה אכפת ממנה. שמישהו יגיד לה לא, מאמי, אכפת לי ממך מספיק בשביל להגיד לך לא. שמישהו יגיד לך שאת יוצאת החוצה, קחי סוודר. מתי את חוזרת? שמישהו יהיה לו אכפת. אוי, גם בבית צריך לתת לילדים תחומי אחריות. הם צריכים להרגיש, הם צריכים להרגיש חלק, הם צריכים להרגיש שסומכים עליהם, הם צריכים להרגיש שהם חיוניים, שיש להם תפקיד כאן, שהם לא סתם רק נותנים להם ונותנים להם זה נורא. והם צריכים לדעת מה יהיה תוצאות של חוסר שיתוף הפעולה שלהם. גם את זה צריך לדעת. לא מסדרים את החדר, לא, אז העוזרת לא מנקה. לא, את מכביסה לא מגיעה לכביסה, אין כביסה נקייה. אי אפשר כל הזמן לרוץ אחריהם. אני סיפרת לנו את הסיפור הלידוס. כן, כן, נכון, נכון. אי אפשר לקחת, ילד נולד חסר אונים, זה נכון. הוא נולד במצב שבו אנחנו חייבים לעשות בשבילו את הכל. ילדים נולדים עם אגרוף קפוץ. זה בשבילי, אני לי. זה המצב, בסדר, אבל זה המצב הנורמלי והתקין. זה ככה צריך להיות. אבל אנחנו, לא, אפשר להשאיר אותם במקום הזה. צריכים ללמד אותם, לעזור להם, לאפשר להם, להשתלב, לעשות, להיות חלק. לא להשאיר אותם במקום של חוסר אונים, של לא יכולים, לא יודעים, לא מסוגלים. עושים בשבילי הכל, זה מרכיב, זה עושה את הבן אדם רקוב מבפנים, זה לא טוב, זה ממש לא טוב. אנחנו אמורים כהורים ללמד אותם, לא רק לגדל אותם, יש שלוש ביתים שהורים צריכים לדאוג, מחויבים לדאוג לילדים, שלושת הביתים, בריאות, ביטחון ובטיחות. זה מחובתם של הורים לדאוג, אבל זה לא מספיק. צריך גם להכין אותם לחיים שבחוץ, ובחיים שבחוץ זה... ביטחון. לא ביטחון עצמי. לא מדברת על ביטחון עצמי. מדברת על ביטחון במובן של ביטחון. כאילו, סקיוריטי. כן. בטיחות זה בבית, כאילו, hazards. ובריאות, כן. כאילו, שלא ירוץ לכביש. אלה חייבים. אבל מעבר לזה, יש צריכים לדאוג לעולם הנפשי של הבן אדם שמגדלים פה, שצריך להגיע לאנשהו. אם יש מפתח להצלחה בכל תחום בחיים, לא משנה באיזה תחום בחיים, זה לא כישרון, אלא היכולת להתמיד. היכולת להתמיד זאת התכונה שבלעדיה אי אפשר להצליח. לא משנה כמה כישרון יהיה בן אדם, יכול להיות בן אדם הכי מוכשר בעולם, הכי חכם בעולם, אם אין לו יכולת להתמיד גם כשלא נוח, הוא לא יגיע לשום מקום. לא מגיעים לשום מקום. כי כל הדברים שאנחנו צריכים, שהם שווים משהו, צריכים להשקיע בהם הרבה. וכדי להשקיע במשהו הרבה, זה גם משהו שאין עליו, אין עליו סיפוק מיידי, לא מקבלים מיד את התוצאות של זה. זה לטווח ארוך. ולטווח ארוך צריך התמדה. לא משנה באיזה תחום. לא משנה מה רוצה הבן אדם לעשות. גם אדיסון, אני חושבת שאדיסון אמר פעם, ש-200 כישלונות קדמו להצלחה שלו. 200 פעמים הוא נכשל, בפעם ה-200 נדלק האור. גם אולד דיסני. גם... כן, אולד דיסני יכול להצטרף להיטלר, אבל בסדר. להצטרף אותו ביחד. האנטישמי. כן, מאוד. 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 אז לא לוותר, וכדי לא לוותר, כדי ללמוד לא לוותר, צריך להרגיש שלא מוותרים עליי. ולא מוותרים עליי, זה אומר שגם שאני עושה חמוצים, או גם שאני רוקד ברגליים ועושה כאלה, ההורים שלי עדיין עומדים שם ומתעקשים איתי על מה שהם מתעקשים איתי. לא מוותרים לי. לא לוותר עליהם. לא לעשות לעצמנו את החיים קלים. לא לוותר עליהם. לא לוותר להם, מכיוון שאם מוותרים להם, אנחנו מוותרים עליהם. אבל
כי אנחנו מבטרים עליהם, בזה שאנחנו מבטרים להם. על זה אני מדברת. להמשיך גם כשזה קשה. לא להרים ידיים, לא לעזוב. והמסר הנוסף שהפרשה נותנת לנו, זה לעשות את זה בהדרגה. אמרנו את זה, בהדרגה. במקום הנוסף שהפרשה מראה את זה, שכתוב, וכי ימוך אחיך ומתי ידו עמך, והחזקת בו גר ותושב וחי עמך. מה זה אומר? רש"י מפרש. והחזקת בו, אל תניחנו שירד ויפול, ויהיה קשה להרימו. אלא חזקהו משעת מטות היד. זאת אומרת, תחזיק אותו, שהוא מתחיל לרדת, אל תחכה שהוא ייפול וכבר יהיה על הרצפה, כי אז קשה כבר להרים. תחזיק אותו לפני שהוא נופל. תן לו יד לפני. תהיה רגיש. שים לב למה שקורה לאנשים מסביבך. פשוטו של המקרא מרחיב. מחמת דחקו, מחמת הדחק שהוא נמצא בו, ידו תהיה מטה, שמותה. שכל זמן שהאדם עומד בכבוד ובמדרגה גבוהה, הרי הוא דומה לאיש הניצב זקוף וידו אצלו. כן? אבל היורד ממדרגתו, הוא מבקש עזרה מזולתו, הרי הוא דומה לאיש שמשפיל וחופף את ראשו וגופו, ועל ידי זה גם ידו מושפלת ומתמוטטת למטה. הושט ידך לתמוך בו שלא ייפול. וזה לשון מליצה, זאת אומרת, זה אלגוריה. הכוונה שתיתן לו מתנת ממון או הלוואה, כן, משהו דומה לזה. כמו שכתב הרמב״ם, 8 מעלות יש בצדקה, מעלה גדולה שאין למעלה ממנה, זה המחזיק ביד ישראל ונותן לו מתנה. ישראל שנופל, שמח שנופל ונותן לו מתנה, או הלוואה, או עושה עמו שותפות, או ממציא לו מלאכה. בכל זה בשביל מה? כדי לחזק את ידו עד שלא יצטרך חברו לשאול, לבקש. ועל זה נאמר, והחזקת בו גר ותושב וחי עמך. תחזיק אותו, אל תיתן לו ליפול. עוד לפני שהבן אדם נופל, תתפוס אותו. למה? כי יש לזה הדרגתיות. אתה קודם מתחיל, אתה מח, אתה מתחיל להתכופף, ועד שמגיעים לרצפה לוקח זמן. אז תתפוס את הדברים לפני שהם מחמירים. תתפוס אותם לפני שהם נהיים רעים. וזה אותו דבר מה שפרשת התוכחה עושה לנו. שיש לזה שלבים. יש שלב ראשון שבו אחרון אף הוא קל יחסית. ויש את השלב השני שזה נהיה יותר גרוב. בשלב השלישי זה כבר אנחנו לא בארץ יותר. זהו. כבר גורשנו מהארץ אחרי, בפעם השלישית. זאת אומרת, יש הדרגה, וצריכים לשים לב להדרגתיות הזאת, וגם אנחנו, כשאנחנו מול הילדים שלנו, אי אפשר בבת אחת, צריך גם פה לעשות את הדברים בהדרגה. לתת את האפשרות לא ליפול, לתת יד, לעזור לקום, כן? לתת את המסגרת הזאת. הרעיון כאן בעצם של כל של שתי הפרשות האלה, זה מה שצילי דיברה עליו, האחדות הזאת, שזה בעצם ערבות הדדית. מה זה ערבות הדדית? מה זה הדרך היחידה לעמוד לאורך זמן במקום של ערבות הדדית? זה ההבנה ששום דבר הוא באמת לא שלי, שמשם התחלנו, שזה העם והארץ שייכים לקדוש ברוך הוא, כלום לא שייך לנו. ברגע שאני מבינה ששום דבר לא שלי, לא הרכוש שלי, לא הכסף שלי, לא הידע שלי, שום דבר, הוא לא באמת שלי, הכל בהלוואה והכל ממנו, ולא שייך אליי, אין לי שום בעיה לתת, אין לי שום בעיה לחלוק, אין לי שום בעיה לעזור למישהו אחר, כי זה בגבוה הכל לא שלי. אז יש אפשרות להתאחד, אז יש אפשרות שתהיה ערבות הדדית אחד לשני. אם בוחרים בי להיות צינור של שפע, לא משנה איזה, ואני רוצה שהשפע הזה ימשיך לעבור דרכי, אני חייבת לתת, כי אם אני לא אתן זה יסתם. אני סותם את הצינור, אז שום דבר לא יוכל להיכנס, חייבת להמשיך. עבד אברהם, אליעזר, אמר, שבשליחות שלו, שהוא הלך לחפש את הראיה ליצחק, הוא אמר, ויאמר אליהם, דיבר עם לבן ועם... לא זוכרת עם השני. בתואל. בתואל, עם לבן בתואל. אל תאחרו אותי, כאילו אל תעכבו אותי. השם הצליח דרכי, שלחוני ואלך לאדוני.
אז הרבה פעמים אנחנו מבינים את, את המילים האלה, השם הצליח דרכי, שהשם גרם לדרך שלו להיות מוצלחת. הוא יצא לדרך, והשם גרם שהדרך הזאת תהיה מוצלחת. אבל זה לא רק זה, יש לזה עוד דרך לראות את זה. השם בחר בי שדרכי ההצלחה תבוא. השם הצליח דרכי. לא את הדרך שלי, אלא דרכי, באמצעותי. באמצעותי הוא הצליח. הוא בחר בי כדי להשתמש בי, כדי להצליח במשימה הזאת. הוא יכול גם לבחור מישהו אחר לעשות את המשימה, אבל הוא הצליח דרכי, הוא עשה את זה דרכי. הוא בחר בי שדרכי תגיע ההצלחה הזאת. אז זה לא בזכותי, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, אלא השם הצליח דרכי. הוא בחר בי שדרכי תהיה הצלחה. אז זה, כשאנחנו מסתכלים על הימוך אחיך, על הרעיון הזה של להושיט יד, על מה שהרבנית ימימה הסבירה בנוגע לפסוק ממשלי, כפה פרסה לעני וידיה שלחה לאביון, על הערבות ההדדית הזאת שלנו אחד לשני. אלה החיים שבעצם הקדוש ברוך הוא הנחיל בארץ ישראל. זאת החוקיות שהוא בנה בארץ ישראל. וזה המסר שאני ראיתי בשבילנו לחיים שלנו היום, כאן, גם אפילו שאנחנו לא בארץ ישראל, לתוך ההורות שלנו, לתוך הזוגיות שלנו. הכל הרעי, שום דבר לא שלנו באמת. אז יותר לכם, את נותנת שאת יודעת שזה שלך, ולא אני נותנת כי במילא זה לא שלי. זה, זה, זה לא באמת ש... את מושיטה יד שזה שלך, את נותנת מישהו, זה שלך, לא שזה... כל דבר שאנחנו... במילא זה לא שלי, אז אני... אני אומרת שהדרך היחידה לעזור לעצמו להשתחרר מהטבע שלנו, שכל מה שנגעתי בו שייך לי, כל מה שאני עבדתי, אני הרווחתי. לא שזה לא נכון, אבל אם אנחנו נתקעים במקום הזה, אז אנחנו נתקעים במקום של כוחי ועוצם ידי עשה לי החיל הזה. ואז אנחנו שוכחים שזה לא באמת מאיתנו מגיע. זה מכיוון שהקדוש ברוך הוא בחר לתת לנו את זה. דרכנו. הוא הצליח דרכי. הוא בחר, אני האמצעי. אז אם אני מסוגלת לראות את זה ככה, זה לא פשוט. אני חושבת שזה, ברגע שאת מחזיקה הבן שלי פעם, הבחור, אני זוכרת זה היה. אני לא זוכרת מה היה, אבל אני אומרת לו, הוא סיפר שהיה איזה מישהו שרצה, ביקש צדקה, נכנס למשרד, ביקש צדקה. אז אני אומרת לו, ונתת לו? אז הוא אומר לי, רציתי לתת לו דולר או משהו, אבל לא היה לי. אז אני אומרת לו, אז לא נתת לו? הוא אומר, לא, היה לי רק 100 דולר, אז נתתי לו את השטר. שיהיה בריא. אז אמרתי לו, תשמע, אם זה מה שאתה עושה, הוא ידאג שיהיה לך הרבה מאוד. ידאג שיהיה לך... בכזאת טבעיות, לא היה לי שטר אחר, אז נתתי לו. הוא יבוא כל יום. זה ברור. אבל אי אפשר לבקש עודף? לא, הוא לא היה לו נעים. את מבינה, לא היה... זה לא טיפ, נכנס מישהו לבקש צדקה. מתבייש לבקש, להגיד את הגבול שאתה רוצה לתת. אני עוד פעם אומרת, אם אנחנו מזכירים לעצמנו, מזכירים לעצמנו, זה לא באמת שלי כאן, זה לא באמת שלי, זה דרכי, זה לא באמת שלי, זה דרכי, ולכן קל יותר יהיה להתייחס לאחרים, לתת לאחרים, להתייחס לאחרים, קרקים. לעשות טוב למישהו אחר עם מה שיש לנו, לעשות טוב לילדים שלנו. לעשות טוב לילדים שלנו דורש מאיתנו הרבה פעמים להיות הורים שבעינינו זה אולי מרגיש כאילו אני הורה רע. כי הורה טוב מרגיש לתת ולתת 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 ולהיות הורה טוב. אבל זה לא נכון. כי אם זה כזה כיף לתת, אז למה אתם לא נותנים לילדים שלכם לתת? תנו להם לתת גם. למה אתם כל הזמן רק נותנים להם? תאפשרו גם להם לתת אם זה כזה כיף לתת.
הבעיה שבאיזשהו שלב מצפים גם שהם יתחילו לתת בחזרה, ואז נתקעים במקום לא טוב. זה בדיוק מתחיל להיות תרעומת וטעינה וכעס וכל מיני דברים. צריכים לאמן, צריכים הורה שיהיה מספיק חזק, להיות גם לא נחמד כשצריך. לא תמיד צריכים להיות נחמדים וטובים, לפעמים צריך להיות כאילו לא נחמדים. מתי צריך? כל יום. כל יום קצת. כל יום טיפי, לא הרבה, אבל כל יום קצת, להיות חזקים, לעמוד על הדברים האלה. לדרוש נתינה. זה נשמע מוזר, אבל אם לא דורשים, לא ייתנו. צריך לתת. אז זהו, אז הורים שמבינים שהאחריות שלהם לא מתחילה ונגמרת רק בשלושת הבתים, אלא שהם מבינים שיש כאן הרבה מעבר של להכין בן אדם לחיים, ומבינים שאם השרירים האלה לא מתחזקים מגיל מאוד מאוד צעיר, אחר כך זה מאוד קשה לרכוש את המיומנויות האלה. אז זה מחייב. ואנחנו כיהודים זה מחייב אפילו עוד יותר, כי אנחנו כאן לעבודה הרבה יותר גדולה בעולם הזה, מכל השאר. ולמה ככה? כי ככה טבע הקדוש ברוך הוא את החוקיות, את הטבע הזאת, את הטבע הזה בעולם. למה? כי הרצון שלו בסופו של דבר זה להיות במקום ש... והתהלכתי בתוככם והייתי לכם לאלוהים ואתם תהיו לי לעם. זאת המטרה. להגיע לקומביה הזה. אז אנחנו פעם חמישית אני חושבת. חמישית מסיימים את חומש ויקרא. אני חושבת שפעם חמישית אנחנו מסיימים את חומש ויקרא. אז אומרים חזק חזק ונתחזק. למה חמישית? כי לפני חמש שנים התחלנו. פעם חמישית שאנחנו... כן. פעם חמישית שאנחנו מסיימים את החומש. אז אני בחרתי... לא להאמין, אה? אני בחרתי בשיר... בגלל שחשבתי על הנווה מדבר, ועל זה שמחוץ לנווה מדבר... בקיצור, עלה לי השורה מהשיר של רמי קליינשטיין, קר שם בחוץ, וזה השיר שאנחנו נשמע היום, אבל קודם אני אכבה את ה... נכון. אני קודם כל אכבה.